מאמן שחוזר לפה אחרי שפעם אחרונה שהיה פה היא עשה דברים יפים מאוד, והעונה הזאת היא עונה מאוד מאוד מעניינת, הולכת להיות מתקנת הפועל חולון. אז הנה, כבר רצה קדימה, מייקל קייזר לא מגיע לכדור הזה, אז אפרופו מייקל קייזר, בוא נדבר על החמישיות. למעשה, חוץ ממיטרו לונג, מספר 0 בסגול, שאר הרביעייה עם המדים הקיים, היא מוכרת, ג'לן אדם, ששיחק גם בהפועל ירושלים, גם במכבי תל אביב, בעברו חוזר למדינתנו, כך גם מייקל קייזר, שלקח אליפות עם הפועל חולון, וגיא גודס לפני שנתיים, נתנאל ארצי מהעונה שעברה, גם הוא כבר כאן, גם כאן, וכך גם בינגם שמגיע עם גיא גודס מהפועל חיפה, זו החמישייה בצד הסגול, בצד הלבן, אנחנו עם שמות כמו לקיו ומאץ, שנלמד להכיר תוך כדי תנועה, ג'יי פי טוקוטו אנחנו מכירים, עם קבוצה חמישית שלו בשבע עונות בישראל, גם את סנדי כהן אנחנו מכירים מלא מעט שנים ולא מעט קבוצות, הכדור אצל סנדי, והשחקן היחידי שעוד לא ציינתי שמו, זהו ארמן פרנקלין, מספר 7 בלבן, תוך כדי משחק אנחנו נלמד לעשות היכרות יותר לעומק גם איתם. 4-3 חולון. כן, אז אפולה עם אריאל בית הלחמי, ציינת את זה, מאמן הנבחרת, ואריאל בית הלחמי לאורך השנים האחרונות שלו הלך על, על סגל של 4 זרים, 2 גארדים ו2 פורוורדים. כך היה גם בגלבוע ובקבוצות אחרות. השחקנים, כמובן אנחנו לא מדברים על טוקוטו, אבל השחקנים מלבד טוקוטו זה שחקנים שנה ראשונה באירופה. 2 מהם הגיעו רק השבוע, או יותר נכון סוף שבוע שעבר. והקבוצה הזאת היא בתהליכי התחברות. אנחנו רוצים לצרף לשידור גם את עומרי מנהיים. אהלן עומרי, ערב טוב. תן לנו ככה חדשות על הקבוצות הללו, על המשחק הזה. שלום גור, נתחיל עם העניין לגבי האולם, כמו שאתם אמרתם, הפועל אפולה הייתה רוצה לארח בבית שלה, כרגע הוא לא תקני, הייתה מחשבה לעשות את המשחק בגנר, אבל בסופו של דבר כרגע המשחק מתקיים כאן, ואם דיברתי על אפולה שהיא כאמור הקבוצה הביתית, אז היא חסרה היום שני שחקנים ישראלים שאמורים להיות די משמעותיים בפאזל שלה, אחד הוא אייל הראל והשני הוא עידן אלבר. בצד של הפועל חולון היא מגיעה אחרי תקופת הכנה יחסית טובה, מדברים על זה שהסגל, גם השחקנים החדשים נראים טוב, מאוד הרשימו במשחקי ההכנה, שני ניצחונות בשני משחקים, והפועל חולון סך הכל תחושות מאוד מאוד חיוביות, ומקווים גם הערב, גיא גודס מקווה בכל, בכלל בקפי הווינר לבחון הרכבים, לראות באמת את הציוותים גם בקו האחורי, גם בקו הקדמי, רגע לפני שמתחילה הליגה וגם מתחילה ליגת האלופות של פיבה. תודה רבה, עומרי. קצב טוב יש לנו בפתיחת המשחק הזה. הנה עבירה של טוקוטו. רק נדבר בקצרה על המפעל. כל 14 הקבוצות שתשחקנה העונה בליגת ווינרסל משתתפות בקביע ווינר. שתיים מהן פילו אוטומטית לריבי הגמר. אלו שתי התל אביביות הפינליסטיות מהעונה שעברה, מקבי והפועל. שאר הקבוצות, 12 כאלה, 3 בתים של 4 קבוצות כל בית, כולן משחקות נגד כולן בכל בית, כששתי הראשונות מכל בית מצטרפות לשתי התל אביביות ל8 הגדולות, למעשה למשחקי רבעי הגמר. אגב, 4 דקות של כדורסל מאחורינו. אגב גיל, אני חושב שזה שינוי מאוד מאוד מבורך, השיטה הזאת, לעומת המשחק אחד ואו מעפילים או הביתה. שהיה נהוג עד הקיץ הזה, זה נותן קצת יותר משחקים לקבוצות, קצת יותר הזדמנות להתחבר. מייקל קייזר עם הנקודות הללו מכיר מצוין את האולם הזה, את הקהל הזה, את האווירה הזאת. שיחק בן בעונת 21-22, או העונה הגדולה ההיא. לאחר מכן עבר לבלבאו, בעונה שעברה התחיל באילת, אבל אז העסק התפרק שם, סמסון ספור, ו... הגיע אף לשצ'צ'ין הפולנית. הקהל אוהב אותו. שחקן כבר ותיק, כבר בן 33. שם את חולון על 6, פולה על 7. זהו לקיו. הגארד בן ה-24, סנדי כהן. בפתיחת משחק טובה, הפעם הכדור שלו הולך החוצה. כבר 3 שנייה שלו שלא פוגשת את התחתית של הרשת. הנה ניב מסגב. בינגם, עונה נהדרת בהפועל חיפה בעונה שעברה, אבל קשה לו כבר פעמיים שלוש בתוך הצבע. כן, הוא... הפורוורדים של אפולה הרבה יותר חזקים ממנו.
הוא ארוך, הוא אתלט, ראינו ממנו דברים מדהימים, כדורים חוזרים, הגנה, התקפה, חסימות, וגם יכולת להרים זריקות באחוזים טובים מחוץ לקשת. אחד מהיחידים שנשארו מהעונה שעברה בהפועל אפולה, זהו נועם אביבי, שנכנס עכשיו לשחק. הצד השני, חנוכי, מחליף את בינגם. נועם אביבי, עונה שנייה, בן 25. לפני כן שיחק בהפועל אלת. כדור אצלו, משאיר את זה ללקיו. לא עבר בקולג' אמריקאי, ישר לפיניקס סאנס, קצת לג'י-ליג, אינדיאנה פייסרס, קצת לג'י-ליג. והנה, עוד שלושה נכנסת, הפעם מהידיים של ארמן פרנקלין. גם הוא הגיע מהג'י-ליג האמריקאי. 10-6. מסגב. עושה מזה 10-9. ניב מסגב בשנתיים שלוש האחרונות, נהיה בנקר כשהוא פנוי מחוץ לקשת. גם אחוזים גבוהים וגם תמיד 150% מוטיבציה. הפך פה בשנים האחרונות לסמל. בהחלט. בהפועל חולון. יש גם את יפתח זי שמחכה על הספסל. אז הנה מסגב. מסגב לא רק הפך לסמל, גם הפך לקפטן. בצד השני, טוקוטו, משאיר יופי לאביבי, ואפולה נראה טוב. רצה את המגרש. כן, עוד פעם, שוב אני אומר, אנחנו מדברים על זה שאפולה אולי עשתה איזה שלושה אימונים בסגל הזה, אבל כמו שאמרת, נראה טוב. טוקוטו זה דבק לכל קבוצה שהוא משחק בו. הנה מסגב. עם החדירה הוא כבר בתוך הצבע, לקיום מונע ממנו את החדירה. זה עוד חילוף בהפועל חולון, הפעם טאקר נכנס במקומו של ג'לן אדמס, שלא ממש השפיע על המשחק, יפתח זיו, גם הוא על הפרקט. בצד השני מוריאל לוטטי, דיברנו על חבר'ה ששיחקו בעונה שעברה בקבוצה הזאת, שניים כאלה, אביבי, לוטטי, שניהם על הפרקט. שש שניות להתקפה של חולון, זיו למסגב, שחייב לחשוב על הטבעת, כי נגמר השעון, אז קייזר חצי מרחק, קייזר, יש לו את זה בארסנל. מוריאל לוטטי, בן 25, 1.83 מטר, נסה לעבור שם על קו הבסיס. השחקן הפנוי זה מוץ. קצת נתקע שם מול חנוכי, פרנקלין. מועד, כמעט מאבד, עכשיו זה כבר סוף שעון. איך שהוא הזמיר לי, מזהה שם העבירה. אפרופו הזמיר לי, הוא על המשרקיות, יחד עם כפיר מועל, עם השופט המרכזי, וצור תובל. ‫12-11 אפולה. ‫טוקוטו. ‫מול טאקר הוא גדול ממנו, ‫חזק ממנו, וקולע עליו את השתיים. ‫ג'י-פי טוקוטו היה ונשאר נכס ‫לכל קבוצה בשיחק. ‫בליגה שלנו כבר שיחק באילת, ‫שיחק בנס ציונה, ‫שיחק בהפועל תל אביב. ‫מכבי רמת גן. ‫מכבי רמת גן, כמובן, ‫בעונה שעברה. ‫בא לבדוק את העמק. ‫אחלה של שחקן, ‫טונות של איי-קיו כדורסל. רק כדור צריך להגיע אליו עם הגב לסל כמו שהוא הגיע עכשיו, או מאזור קו העונשין, דברים טובים קורים. טעם אפילו טיפ-טיפה פילדלפיה 76ers, זה בתחילת הדרך שלו, אבל מאוד אוהב את ישראל, דרך אגב שגריר טוב לכל מיני זרים שרוצים לבוא לפה. שלוש הפרש ללבנים. הנה סגול, יפתח זיו, משחק הכנה מול רמת גן, היה מצוין. חנוכי רוצה בפוסט-אפ. עכשיו הוא מקבל את טוקוטו בחילוף. מסגב, שוב סוף שעון. חמש לזרוק מול אביבי, מרים לו זריקה מעל הראש. לא מדויק, טוקוטו על הכדור החוזר. לגעות לא טובות של חולון. יופי של הגנה הייתה של אפולה בפוזיישן האחרון. ניסו לעשות שם איזה חסימה עם חנוכי. צ'אלנג'. התגברו על זה יפה. יש צ'אלנג' או אין צ'אלנג'? הוא שואל, גודס שואל את מסגב. מסגב, דבר ראשון, רץ ואמר צ'אלנג'. אז גודס אמר צ'אלנג', ואז מסגב מדבר עם כפיר מואלם שאומר לו, עזור אותך, לא, לא תרוויח. לא, לא, גודס שרק לו, הסתכל עליו, אמר לו לא, לא משתים. הנה לוטטי. 2:40 לסיום רבע ראשון, טוב של אפולה. אחרי ההחטאה הזאת של טוקוטו יוצא יפתח זיו קדימה. עושה לנער מעליו את לוטטי, לוטטי זה שומר אחד על אחד מצוין.
טוקוטו שומר אחד על אחד נהדר, וזה מה שקורה בחילוף ליפתח זיו. שוב, סוף שעון, חצי התקפה הולכת על פרש לחולון. טאקר, מרים את זה. טאקר זה קליעה. טאקר זה קליעה, כן, גם עוד אחד שם גודס הביא אותו מהפועל חיפה לאור ההצלחה, אבל הסל הזה בזכותו של קייזר, גם עם החיתוך וכמובן עם המסירה החוצה. שתי שלשות לכל קבוצה, אחוזים לא משהו, סביב ה-30. אנחנו על שוויון 14. דוטטי, שניים עליו. כדור כמעט בורח מהידיים של פרנקלין, שבכל זאת מרים שלשה. פרנקלין, נגזים קצת. ריבאונד אצל קייזר, והנה זיו. שניים עליו, משתף את מסגב. עבירה של פרנקלין, האמת, שבית הלחמי סימן, תיתנו אותה, נתנו אותה. הנה הסל האחרון, פה אנחנו רואים את סוף המהלך, את המסירה. עוד לפני זה חנוך יוצא לפינה, קייזר חותך, מקבל את הכדור ומוסר לשלושה. טוקוטו יוצא אצל בית הלחמי ונכנס גלעד לוי. מחפש את עצמו בליגה שלנו, גלעד לוי הענק. לא מצא את עצמו בהפועל ירושלים לפני שנתיים, לא הסתדר מי יודע מה בבאר שבע בשנה שעברה. ומצפין מבאר שבע דימונה עד לאפולה. תקווה להותיר איזשהו חותם על העונה הזאת, 2.20 מטרים, הבחור בין ה-22. חולון עם טאקר, עם עידן זלמנסון שנכנס עכשיו, יחד עם יפתח זיו, חנוכי ומסגב, ארבעה צברים, וטאקר אחד, זה אצל גודס. מה אצל בית הלחמי? לא, לא יכול, הוא יצא, נכנס, עכשיו הוא לא יכול לצאת עוד פעם, פרנקלין. כן. לוטטי שמשחק דקה וחצי אולי, תכף יחזור לשחק. הנה זלמנסון, מזוהה בשנים האחרונות עם הפועל תל אביב כמובן. זיו, נחסם שם, טוען בעבירה, אבל השופטים אומרים נקי. תראה את לקיו, תראה את לקיו. תראה, אני עשיתי איזושהי בדיקה קטנה, אז אמרו לי שהשחקנים האלה הם חסרי ניסיון, אבל... לקיו זה אחד האתלטים הגדולים שנחתו בעמק. בעמק. ממש. לא בארץ, בעמק. כן, וואי. וזה עמק שהיה בו פעם קארל לברסון. מחתי לקיו. שנתיים האחרונות החליף שלוש קבוצות. מחפש את עצמו, אולי נמצא את עצמו באפולה. מככב. שתי החטאות מן הקו, משאירות את האופציה להפועל חולון. להוביל עם ניב מסגב, אין אין אאוט, אין אין זלמנסון. אין עבירה. סנדי כהן! עבירת תוקף, ההיילייט הוא היילייט. אבל העבירה היא עבירה. כן. סנדי כהן. זה בוא נגיד ככה, אנשים באים לראות כדורסל, אנשים באים לראות כדורסל בשביל מהלכים כאלה, לא בשביל שריקות אופנסיב כאלה. 9 עיבודי כדור ב-9 דקות, זה המון במשחק כדורסל. זה 1 לדקה. זה חלק מהסימפטום של... של משחקי תחילת עונה. חנוכי מכריח, מחטיא, לוי על הריבאונד. לוטטי עכשיו. לוטטי... כמעט מאבד, אבל רק כמעט. נקי. עוד שלושה נכנסת לחבר'ה בלבן. מה שלא הלך מהעונשין, הולך לו מהשלושה. זלמנסון. רק תוקף. שלי דן. לא נכנס טוב למשחק. לא בטוח שטאקר זה השחקן לעשות את מהלכי הפיק אנד רול בזמן שיש את ניב מסגב על הפרקט, יפתח זיו על הפרקט. לא הצליח. שומרים ההגנה. דיפנס.
הרבע הראשון הזה הוא רבע פולאי, עם הגנה טובה, עם התקפה לא רעה, עם סנדי כהן עכשיו, שחודר, שעוצר, שמתרומם, שמחתי, ריבאונד זיו, שבע שניות, שש שניות, איתר זיו מעודכן, יודעתי עושה עבירה, אין מה לעשות, וזיהנה כאן זריקות עונשין. לא מבין מה הוא מתלונן. קודם כל הוא התחיל את המהלך הקודם, את החדירה לסל מוקדם מדי, וזה מה שהשאיר את הזמן לחולון, עכשיו יישארו שש שניות גם לאפולה, אבל העובדה שהוא התחיל את המהלך מוקדם הייתה בגלל שניב מסגב לחץ אותו, אפילו ניסה לחטוף. יפתח זיו. כבר בן 29. עונה שעברה בגרנדה הספרדית, גם בסן קנטן הצרפתית. מהנוער של חיפה דרך קריית אתא לטבעון. ואז מכבי חיפה, רמלה, הרצליה, אשדוד, נהריה, גלבוע גליל, היה MVP של העונה לפני שלוש שנים בגלבוע גליל, ואז מכבי תל אביב. עכשיו הוא חולוני ומדייק פעמיים מקו העונשין, האם אפולה מצליחה לעשות נקודות בשש שניות? טוקוטו, ארבע שניות, טוקוטו. הנה כהן, בזמן לשלוש, מדויק! והתרגיל הזה צולח, רק שתיים אומרים השופטים. אבל הרבע הראשון הזה הוא רבע אפולאי עם 19-16. גלבוע גליל. אנחנו עם רבע שני. זהו זיו. יחד עם ארצי שמקבל כדור נהדר ממשגב אבל מחטיא. אביבי לטוקוטו. סנדי כהן ברחוק. הכדור הולך ללקיו. כדרור אחד הוא בתוך הטבעת. וואו. ורק שוחה והוא הולך לשתי זריקות. לא מעט מהמהלכים, גם המהלך הזה מסתיים פה באווירה על לקיו. המהלכים האלה של אפולה מהידיים של טוקוטו. שני אסיסטים כבר יש לו, וגם המהלך הזה מהידיים שלו. אכן, אתלט גדול. שלושה אסיסטים, סליחה. אחרי... שתי החטאות מקו העונשין, מתקן עכשיו עם אחת מוצלחת. השנייה שלו בפנים. חמש הפרש. אפולה. לא נבהלת. שחקת הרבה ביטחון. יפתח זיו. פינג גם חוסם, עבירת תוקף. מה לא עובד אצל הפועל חולון, גור? קודם כל הפועל חולון כבר זרקה רק ברבע הראשון שבע שלשות, עשתה שתיים בלבד, פחות מ-30%. לאורך השנים התרגלנו פה לקבוצות שא' זורקות הרבה, אבל יותר מזה גם קולות, באזורי 40%. ראית את כל מהלכי הפיק אנד רול לא מצליחים, כבר פעמיים עבירת תוקף. אין כמעט סלים אגב, הגבוהים גם בינגאם, קודם קייזר. לא זוכר סל שלהם בתוך הצבע, לא מצליחים לייצר שום דבר. מצד שני, אפולה עם המון ביטחון. וגם קשיחות הגנתית. מה, צמחתי את ההחטאה הזאת, את הזריקה הזאת? מה עושה חולון? זיו, מפטר על שלשה בשביל לחדור, בשביל להשאיר לארצי כדור נהדר. מעדיף את טאקר שמעדיף את בינגאם, ובינגאם זורק. חוץ. אתה רואה, בסוף שעושים פיק אנד רול ויש חילוף, שחקן של מסגב, השחקן של מסגב והשחקן של ארצי, והם לא מצליחים לנצל את החילוף הזה לסל בתוך הצבע, אז מי שזורק בחוץ זה בינגאם. טוקוטו, סירה לשורה השלישית ביציע, בקרוס. לא מעט עיבודים, אנחנו ראינו את טוקוטו בעניין הזה, קבל הרבה מאוד כדורים עם הגב לסל, לא פעם ולא פעמיים, ולחפש קודם את המסירה, פעם זה לא הולך. ג'לן אדמס חוזר לפרקט. כיכב בהפועל ירושלים כששיחק שם, קצת פחות במכבי תל אביב כששיחק שם, רוצה לחזור להיות פאוור האוס בליגה שלנו בהפועל חולון. הנה טאקר. עכשיו לרגע על שלשה, אבל ויתר. אדמס חופשי. דרך כלל לא מחטיא זריקות כאלה. טוקוטו על כדור חוזר, הפועל חולון. שתיים מתשע מחוץ לקשת, בדיוק כמו היריבה דרך אגב. לא, היריבה על שלוש מתשע, והנה ארבע מתשע. ארבע מעשר, ואנחנו על שמונה הפרש אפולה.
פסק זמן של גודס, משהו לא עובד. ב-12 דקות של כדורסל מבחינת הקבוצה שלו. אנחנו רוצים להעיף מבט על הבתים של הגביע ווינר, אז הפועל חולון עם קריית אתא שמנצחת מוקדם יותר את הפועל באר שבע דימונה, נדבר על זה בהפסקה. שאר הבתים לפניכם, מחר אנחנו נהיה בירושלים בין היתר. המשחק שלה מול נס ציונה שכבר הספיקה לחטוף מהפועל גלבוע גליל אתמול. עמרי, מה אתה שומע? גיא גודס לא כל כך כועס או לירה לחוץ, מה שכן אומר לשחקנים שלו, הזזנו את הכדור טוב בהתקפה, החתנו זריקות חופשיות, להמשיך עם זה, מה שכן הוא רוצה לראות הרבה יותר אגרסיביות בהגנה, בהתקפה הזו הוא רוצה תרגיל פיק אנד פאפ בין אדמס לבין בינגאם. אז הנה התרגיל הזה עובד יפה, אבל לפני כן צעדים. מין טיפוף עם הרגליים של בינגאם, ואין פה סל. משחקים האלה גם ראינו במשחקים שסוחקו כבר, לא מעט עיבודי כדור, הרבה מאוד בלבול. לא כל השחקנים יודעים את כל התרגילים, בטח שלא מכירים אחד את השחקן שמשחק איתו בדרך כלל. מין תקופה כזו. לקיו, איזה סל ענק. שמע, מתעופף. מה זה מתעופף? החליף ידיים, עשה פה הכל. טאקר לשלוש. טאקר, זה הנשק של הפועל חולון. מוריד הפרש דו ספרתי ל-7. שבע דקות וחצי להפסקה. גדי רבינוביץ' בעיקרוז מנסה להלהיב את הקהל, ויש פה כ-1,000 צופים, פחות אולי. טאקר כמעט חוטף. יופי דקארי. מיטרולונג נכנס חזרה עם קייזר. פועל חולון על 3.3 דקות ברבע הזה, ללא משהו. המון זריקות מחוץ לקשת נזרקו פה, 10 זריקות כבר לכל קבוצה. 40% אפולה, 30% חולון. הנה אביבי, כהן, תקוע בפינה, לא יכול לעבור שם את ארצי, חייב לחשוב על זריקה כי השעון עוזל, אז הוא זורק עם יד בפנים, הרבול. הגנה טובה של ארצי, מתמקם לו באלכסון ממיטרולונג שחזר, זהו אדמס. רוצה לקחת את אביבי, איזה יופי. זה אנחנו יודעים שיש לו את האחד על אחד הזה, ויתרון דו ספרתי נחתך לו בחצי. מרגיש לי שאדמס קצת יותר כבד. מאדמס שהתרגלנו לראות, אולי זה קצת העלה במשקל בקיץ, אבל לחם בשבילו מול שחקן גבוה באחד על אחד, מסיים בסל. ג'לן אדמס, 1.91 מטר, בן 29, עשה 4 עונות באוניברסיטת קונטיקט, לפני שהגיע לג'יליג, ואז מצא את עצמו בצרפת, מגיע להפועל ירושלים בעונת 21-22, אחרי זה מכבי תל אביב לוקחת אותו, בעונה שעברה שיחק גם ב... טורק טלקום, בסין ובפורטו ריקו. עשה טיול בעונה אחת. מגיע לחולון, ואם הוא יהיה, אתה יודע, אותו שחקן שהיה כשעזב פה, אז חולון תרוויח פה סקנד גארד ברמה מאוד גבוהה. בעיקר נקודות, בעיקר להציל את ההתקפה במהלכי אחד על אחד, או אחרי חילופים. היכולת האישית שלו לאורך השנים הייתה יכולת אישית מאוד מאוד גבוהה. וזה בדיוק מי שזה הביאו אותו, גם אותו, גם את מיטרולום, זה שחקנים שיודעים וצריכים לעשות נקודות. גם את טאקר, עוד אחד כזה. אריאל בית הלחמי,
פתיחת קריירה למאמן הנבחרת, בן 58, גבעת שמואל, אשקלון, נהריה, בני השרון, גלבוע גליל, פועל תל אביב, ואילת בין היתר. אנחנו עם עדכון מהספסל של אפולה, דרכך עומרי. קודם כל אומר לשחקנים לנסות ולבלום את חולון אם צריך עם עבירות, לא לתת להם לרוץ. דגש אחד העיקרי, הוא דווקא פונה ללקיו אחרי הסל הקודם היפה שלו, אומר לו, אני רוצה לא לך עושה את זה יותר, תבוא לכדור, אל תברח ממנו, אני רוצה אותך בתפקיד לקבל ההחלטות. תודה, בינתיים מצ, שלא עושה יותר מדי במשחק הזה, רוצה לקחת את ארצי ויודע איך לעשות עליו שתיים. שבע הפרש, אפולה. הנה האדם. ארצי חוסם, קבל עכשיו את הכדור בשביל להחזיר לאדמס לאחד על אחד מול מץ, מרים את הכדור שני מטרים מחוץ לקשת, זה ימינה מדי, ומץ עכשיו פנוי, זה אחד על אפס, עכשיו הוא אחד על שתיים! יהיה אדמס ומדביק. אגב, ראית את המהלך האחרון, אחרי חילוף, בדיוק מה שמצפים מאדמס, אבל הוא צריך לקחת את השחקן, בטח שחקן גבוה ממנו, צריך לקחת אותו לתוך הטבעת, ולא להתפשר על השלשה. חיפה יפה עם הניסיון הזה והמוצלח לחסימה. דוקוטו לקיו עכשיו מץ, רוצה שלשה, מדייק גם הוא עם שתי שלשות, ראינו אותו עם מהלך קודם עם הגב לסל, מה עכשיו שלשה נוספת, שוב חוזר לו הפרש ל-10. ארצי יפה מאוד, רק הזריקה חלשה, לא יודע איך הוא מצליח להוציא זריקה כזאת רפה. זהו לקיו מיסמאץ', בואו נראה אם הולכים פנימה. ארבעה שחקנים עמדו והסתכלו. טוקוטו, משאיר את זה למץ. עוד שתיים למץ. שחקים מאוד מאוד חכם, ראית? היה שם איזה מיסמץ' עם מסה על מיטרולום. טוקוטו לקו העונשין. יופי של פעולה. נראית טוב מאוד, סליחה, נראית טוב מאוד, אפולה. בטח בהתייחס לעובדה שכמעט ולא התאמנה יחד. שישה אסיסטים לג'יי פי טוקוטו. הלו, ז'אן פייר. תבוא לחולון עם עוד שלשה. חוזרת למינוס חד ספרתי. חמש דקות להפסקה, הנה לקיו. טאקר קרוב אליו. עכשיו הוא מקבל את ארצי. לא יכול לזרוק. טוקוטו. זה כבר סוף שעון. סנדי כהן. תקוע שם. כדור הזה סגול. אדם שיוצא קדימה, בלתי ספורטיבית לחובתו של סנדי כהן. זה היה מתחת לעיניים של כפיר מועלם. שמצד אחד אפשר להגיד, לקח להם פוסל. מצד שני... בוא נראה. שם לו יד ורגל, זה לא לעניין. מצד שני, שתי זריקות של קייזר וכדור מהצד. נראה לי לא רע. פועל חולון באופן מסורתי, זו קבוצה שיודעת לעשות הרבה נקודות בזמן קצר. נקלעה לפיגור דו-ספרתי במהלך הרבע הזה. יכולה עכשיו שוב לחזור חזרה למחוזות השני פוזשן עם הבדל. עם זריקות מוצלחות מהקו וכדור מהצד. קייזר. כן, וזאת קבוצה שהיסטורית במגרשי הבית שלה אוהבת וצריכה לרוץ עם תקיפה של הקהל, עם שחקנים אתלטיים. שחקנים שפורחים במשחק מתפרץ, בהתקפות מתפרצות. יפתח זיו למשל צריך להיכנס לעניינים בהתקפות מתפרצות, כי במשחק עומד הרבה יותר קשה. מי שנפצע בכף ידו מקבל טיפול עכשיו לנתנאל ארצי מחולון. תכף נתעדכן לגבי מצבו. בינתיים אדמס. קייזר בא אליו לפיק אנד רול. אדמס עכשיו מנער מעליו את אביבי. זה אדמס. זה סקורר בנשמה. שוב נאמר, אלה בדיוק הדברים שלשמם הגיע ג'יילן אדמס לחולון. היה 11 הפרש, נהיה 5. אביבי, לטוקוטו. כדור לפינה, פרנקלין מכוון. בחוץ, ריבאונד, בידיים של קייזר. זיו עכשיו, יש לו את מיטרולון מצד ימין. מחפש את החדירה אולי, או את קייזר, אבל יש לו את מיטרולון מתחת לסל. סנדי כהן הוגה האחרון. קהל של הסגולים מתחיל להתעורר.
מרגיש שהקבוצה יכולה להתקמבק לגמרי עד ההפסקה. 4 דקות 8 שניות לעניין הזה. ויפתח. שיר לקייזר, כדור שהוא משתלט עליו, זה לא צעדים, זה לא צעדים. אני לא חושב שזה צעדים. בוא נראה, אבל אם אפשר לראות. מועלם החליט שכן. זווית טובה ממנו, יש לי. איבודי כדור, הרבה. הרבה יש לנו במשחק הזה, הרבה זה 15. זה מה יש. 4 דקות להפסקה מתחילות עכשיו. אנחנו רוצים להתעניין במצבו של נתנאל ארצי, כשכולם יצפו עכשיו בדנק של בינגאם. דבר אלינו אומרים, מה מצבו של נתנאל? נתנאל ארצי בסדר גיל, אלה חדשות מרגיעות מבחינתה של הפועל חולון. הוא ספג רגל עץ, קיבל איזשהו טיפול באמצעות הספרי הקסום ההוא, חזר לספסל ואמור לחזור לשחק. מה יש בתוך הספרי הקסום ההוא, גור? סמים. אתה מכיר אותו בתור שחקן, בתור מנהל? בעיקר פסיכולוגי. כן? פלסיבו. אוקיי. אוקיי, בינתיים הפועל חולון מצליחה לרוץ עכשיו. בעיקר בזכות הספסל שלה, תראו מה הוא מייצר. 11 נקודות מול 2 בלבד של הפעולה. פרופו רגל עץ. כן. הדיווח על הרגל עץ. לא זוכר מי, היה איזה שחקן שהיה... כל מכה שהוא היה מקבל, הוא היה אומר, קיבלתי רגל עץ. קיבלתי רגל עץ ביד, קיבלתי רגל עץ בזה. בצלעות. אתה רוצה להפליל או לא? נה. רמתי אותך. אנחנו עם המשך המשחקים בימים הקרובים. כולל בסוף השבוע, בשישי, בשבת. ברביעי, כמובן. מכבי תל אביב תצטרף יחד עם הפועל תל אביב, שקיבלה לחיקה אתמול את ברונו קבוקלו בסביבות חצות, את נחת בשדה התעופה. אחד השמות הכי מסקרנים, אולי באירופה אפילו, בטח בליגה שלנו. אלה תצטרפנה בעוד 10 ימים בעצם, רק בוויקנד לא זה, אלא אחד אחריו. לגביע ווינר סל לטורניר הזה. עומרי, תדבר אלינו. דיברתם קודם גיל וגור על ג'י-פי טוקוטוב, על החשיבות שלו, אז בתחילת פסק הזמן הזה, לפני בית הלחמי, אתה יודע, שחקן כזה ותיק, בא וממש מדבר, מכווין את השחקנים, נותן הערות קטנות, גם ללוטטי, גם לפרנקלין, גם למאץ, ככה הכוונות בעקבות הטעויות האחרונות שלהם. לאחר מכן אריאל בית הלחמי אומר לשחקנים שלו, אנחנו פשוט החזרנו אותם למשחק עם טעויות שלנו, הגענו לעזרות לא נכונות בהגנה, והם הצליחו לנצל את זה כמו שצריך. תודה, עומרי. אז הולכים ל-Q. מפסק הזמן, לפוסט-אפ עליף תחזיר, אבל ידיים טובות של קייזר, ועכשיו זה 3-2, אחד מהם זה אדאמס, מול לוטטי, מחטיא, קייזר, מתקן, והקאמבק הושלם לו כמעט לחלוטין. הפועל חולון מחליפה הילוך. אז נכון שהארבע הנקודות האחרונות של חולון היו בהתקפות מתפרצות, גם ההטבעה של בינגאם וגם הסל הזה של קייזר, אבל הכל התחיל בהגנה טובה. דיפלקשנים, חטיפות ויציאה מהירה. עבירה של בינגאם, עבירה שלישית קבוצתית. מייקל קייזר יודע את המלאכה שם. הוא כבר עם 8 נקודות. ללא החטאה מהשדה, יש לו גם 3 ריבאונדים. בינגאם יורד לספסל, כי לחובתו יותר עבירות מנקודות. 3 עבירות. סנדי כהן, 3 דקות אחרונות של מחצית. מאץ עם 10 נקודות, משאיר את זה ל... לקיו שמחזיר למאץ, שזורק מעבר ללוח, שמאבד כדור. והפולה איבדה את הראש בשלוש דקות האחרונות. כן, וזה בדיוק מה שחסר לה פה, בעל הבית. אז אמרנו טוקוטו בעל הבית, נכון? אבל כשהכדור לא בידיים שלו זאת בעיה, ומחפשים את הגארד שיקח את העניינים לידיים ויקבל את ההחלטות הנכונות. פועל חולון בפיגור ברוב שלבי המשחק. למעשה, מתחילתו הצליחה להגיע לשוויון 14, אבל היא כל הזמן רודפת. הנה הזדמנות שלה בסוף הפוזשן הזה להסתכל מלמעלה על הפעולה.
מילטרו לונג עם יפתח זיו. קייזר, אדמס וטאקר, אדמס מסתבך, אדמס כמעט מאבד. יפתח זיו, מסתכל על השעון, כתוב עליו 5, צריך להתחיל לזוז. עכשיו כתוב עליו 3, עכשיו 2, חייב להשליך. הלך הכדור, הלכה ההתקפה. קודם כל יופי של פעולה של לקיו בהגנה, אבל ההתקפה, יפתח זיו מקבל את הכדור ויש 8-7 שניות, הוא רק החזיק אותו בלי לעשות שום דבר, משהו כמו 3 שניות. אמת, אמת. חם פה צריך לומר, הרבה זה היה ניגרת, נקות טוב את הפרקט. הנה עוד חילוף אצל בית הלחמי, פרנקלין יורד, נכנס חממה. פולה חסרה, שני שחקנים צעירים. שני שחקנים בישראלים, גם עידן אלבר, וגם... חסר לי. אייל הראל. אייל הראל, נכון. אייל הראל. 2-2-2 לסיום. פצוע בקרסול. רבע מספר 2. אביבי משאיר את זה לכהן. הרבה דקות לסנדי. הנה חממה. לא מדויק. מיטרולונג על הריבה. צריך להיזהר. חממה מתקיף אותו שם. מיטרולונג משאיר אותו לרגע מאחוריו. וזה יופי לראות את המצ'אפ בין השניים. מיטרולונג. ייצר לעצמו זריקה, ושם את הפועל חולון ביתרון. כישרון יש לו. אז ראית, קיבלנו ברבע השני גם סלים של אדמס באחד על אחד, גם מיטרולוג עם הזריזות. אתה שידרת ביחד איתי שנה שעברה את מיטרולוג בפריסטר, מול ירושלים עם משחק של 15 נקודות. הוא יודע לעשות נקודות. יודע וצריך. כדור אצלו עכשיו, יפתח זיו מצד ימין, מקבל, יש לו זמן לכוון מחוץ לקשת, יפתח זיו בחוץ, ריבאונד. לבן, לקיו עכשיו. מול מיטרולונג, זה את העבירה. 34-33 חולון, שלראשונה במשחק הזה מובילה. זוכר את השלוש דקות הראשונות ברבע הזה? חולון הייתה עם 3 נקודות בלבד מהשלשה של טאקר, ומאז היא רצה. היא רצה מאז שמיטרולונג חזר. היה לה ספסל בפתיחת הרבע הזה. יופי של שחקן, 1.87 מטר. אח של. כן, ביקר בלא מעט קבוצות גדולות. בעיקר ביוון. אירופה, כן, סלוניקי וכאלה. מצ, מרגיש בנוח מול קייזר, אבל ההגנה מתכווצת. אביבי! לא טוב. עבירה של יפתח זיו על הגב. עבירה שאין לתת. אין לתת. טוקוטו נכנס. צד השני. ייכנס ניב מסגב. סנדי כהן שם אותנו בשוויון, אנחנו עם מבט כבר להפסקה, זה קורה בעוד דקה ו-12 שניות. במחצית אנחנו נהיה עם סיכום המשחק בין גלבוע גליל לבין נס ציונה, וגם כתבה על מורנו ורבנו. מגדולי שדרי ישראל בכל הזמנים, הלו גדעון עוד, האגדי, שהלך לעולמו השבוע בגיל 90, כתבה נהדרת עליו של גבריאל היידו, מתוך חדשות הספורט. כשאני הייתי ילד טוב, וזה לא קרה הרבה, היו נותנים לי את הזכות ללכת ביחד עם אח שלי לכל ישראל, לשבת לידו בשירים ושערים. אתה זוכר היה איתות בבלומפילד? בוודאי. מה זה היה איתות? שגול. טלפון. שגול. כן. טלפון עם פעמון כזה מצלצל עם נורה אדומה, איתות מבלומפילד. איזה ימין, יאללה. איזה איש מיוחד. איש נהדר, ואתה יודע, גם היה צלול ובכושר עד השנים האחרונים. מה זה עד השנים? עד השבוע האחרון. אוקיי. בידיעה, אל תזלזל. לא, אני יצא לי לשוחח איתו. אני יכול להגיד לך את אותו דבר. היה הפסקול של ילדותנו, ללא ספק, אני מדבר על האנשים שהם... גילאי ה-40 ומעלה, נגיד, 45. סוף שעון להתקפה של חולון, מיטרולונג, מתברבר, מאבד. יוצא קדימה עכשיו לקיו. שו! וואו. הוא נחת לא טוב. זה קפיצות ונפילות. הוא נחת לא טוב על הגב. פעם שנייה הערב שהוא נוחת לא טוב. תראה מאיפה הוא קופץ. וואו.
מקבל פה עקום, וואו. כאילו החזה שלו, בטח החזה התקפל פנימה. כל הספסל של אפולה תפס את הראש, האמת גם כל הצופים פה מאחורינו. וג'יילן ילקיו מתקשה לסדר את הנשימה. אבל הוא בסדר, אני מניח, כי הוא נעמד על רגליו ומנסה להתרושש. וואי, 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 וואי. אריאל בית הלחמי מוטרד, אנחנו כולנו מודאגים פה. לקיו מבקש כמובן חילוף, מוריד את עצמו בדיעדוע לקצה הספסל, לקבל טיפול, שמע. רצה קצת יותר מדי, זה היה גם איתור מרחוק, גם איזה דאבל קלאץ' כזה, גם עשו עליו עבירה בדרך. ונכשר להתעלות, החליק מהטבן. כן. נברר מה שלמה, נקווה לטוב. פולה מובילה בנקודה. רוצה להוביל בשתיים אחרי הזריקה הנוספת של סנדי כהן, שרוצה להיות השני בקבוצה שלו עם סכום דו-ספרתי של נקודות, כי... לג'סטין מאץ, יש 10, כך גם לסנדי. זיו. שחקו פה מהר, יהיה 2-4-1 לחולון, לא בטוח שגודס בעניינים של העסק הזה, בינתיים עבירה שיש לתת, חממה מקריב אותה על ניב מסגב. נכנס לסיום ההתקפה הזאת. יפתח זיו! זה שהוא יודע להטביע, אנחנו יודעים. קיבל כדור נהדר מניב מסגב, ואנחנו בשוויון. עם שתי שניות הבדל בין השעונים. חממה מוריד שעון, בית הלחמי מסמן, פור דאון, בוא נראה מה זה אומר. הנה חממה. טוקוטו. שתי זריקות. יופי של פעולה של חממה, ראינו אותו גם פעם אחת הולך לסל ומחטיא, פה הולך לסל ומוצא יפה את טוקוטו. שתי זריקות לג'יי פי. שני מטרים וסנטימטר, בין 31. רק בין 31, מרגיש יותר. לא איזה קלעי אנשין גדול, אבל יש לו משחק טוב היום. חמש נקודות, שלושה ריבאונדים, שישה אסיסטים ב-17 דקות. גם השנייה של טוקוטו הולכת פנימה, ופסק זמן של גודס, לתכנן קצת פחות משש שניות כדי לצאת מהמחצית הזאת. לאפולה יש עוד עבירה אחת לתת. או בשוויון. קצת היילייטס מהדקות האחרונות, הייתה באיזשהו שלב ריצת 13-0 של הפועל חולון, שהחזירה אותה לא רק לעניינים, אלא גם נתנה לה את ההובלה, אבל אפולה קצת מתיישרת לקראת סיום הרבע הזה, ועדיין הזדמנות לחולון להשוות, אולי להוביל. בזמן שנותר, אנחנו עם מבט מודאג לגבי מצבו של ג'יילן לקיו, הרי הניסיון מוטרף לעשות איזשהו דנק מיוחד. לא הצליח לאחוז בטבעת כמו שצריך והחליק עם מטילה לא נעימה בלשון המעטה. עושה רושם שהוא בסדר, מהדיווח שאומרים מספק לנו עוד לא ברור מצבו, ינצלו גם את ההפסקה בין המחציות
להבין עד כמה הוא יכול ואו צריך לחזור לעניינים. חטף מכה גם ברגל, גם ביד, אתה רואה, מחזיק ככה באוויר את יד שמאל, הנה שוב. בצד, איפה לא חטף? לא קל לצדיעה, העסק הזה. שש שניות, צריך לשרוף את המגרש ולעשות נקודות. אולי ממרחק, אולי מתחת לסל, זה מספיק זמן, מי בא לקבל? נשגב, בין שניים. עבירה, לאו. נכון, יש עבירה לתת, חממה עושה אותה, אולי... כן, קודם כל, הפולה מפתיעה בלחץ על כל המגרש באזורית. שניים, שניים, אחד. איזשהו דאבל אפ. כי זה זו כמעט מחצית מאז. מסגב יכניס, יפתח זיו ברחוק, קייזר וטאקר עם הפנים אליו. מי בא לקבל את הכדור? טאקר, כדרור אחד, זורק! מחתי. רבע ראשון, היה בסימן אפולי. מוכר היום או מחר כדי באמת להבחן באופן סופי מה יש לו. הערב הרי בית הלך מצליח להסתדר בלעדיו. בצד החולוני, גיא גודס לא אהב את החצי הראשון למרות התוצאה הצמודה. חמישה אסיסטים יש לקבוצה שלו מול 11 עיבודים. הוא אומר לשחקנים שלו, זה אומר שאנחנו לא משקפים מספיק את הכדור. ובסוף התדרוך במחצית, הוא אומר לשחקנים משפט מעניין. אנחנו קבוצה שעכשיו בונה את האופי של הקבוצה החדשה. הוא אומר לשחקנים, עכשיו אנחנו מחליטים אם אנחנו קבוצה שעולה לרבע השלישי וטורפת, או קבוצה שבאה ומשחקת ברך באותו אנרגיה כמו שהיא שיחקה ברבע הראשון והשני. תודה, עמרי. המהלך הראשון של הפולה היה נהדר, גם המהלך השני, כי היא חוטפת עכשיו, טוקוטו היה מעורב בראשון, מעורב גם בשני! מחטיא את הלאב! ובצד השני, העונש מגיע ככה! העבירה של לוטטי נכנס שם מתחת לקייזר. גודס עצבני על איבוד הכדור, הוא וצדק, וטוקוטו של לפני שנתיים, שלוש, היה מסיים את המהלך הקודם. ב-360. בדיוק, לא סתם בדנק, אלא גם בדנק מפלצתי. קוטו עבר פציעות לא מעט במהלך הקריירה, זה קצת הוריד לו מרמת הקפיציות. חוץ מזה שהוא ראה מה קרה ללקיו, שהוא קפץ, אז הוא אמר, אני לא אקפוץ. גם זה בטוח עבר לו בראש. מייקל קייזר. הוא רוצה להיות הראשון עם סכום דו-ספרתי של נקודות והפועל חולון, זה קורה, מושלם מכל הטווחים, הוא את שלו עושה. שוב אנחנו על שתיים פרש, לאפולה. גיא גודס עשה עונה נהדרת עם הפועל חולון, אליפות כאן, הביא את הקבוצה עד לפיינל פור של ליגת האלופות. בלבאו לפני שלוש שנות. אשמח לשחזר את העניינים הללו גם העונה. ארצי יחד עם זיו, מיטרולונג, אדאמס וקייזר, לא חמישה של גודס, שמחפש את שוויון עכשיו עם יפתח זיו. אדאמס משתמש בחסימה של קייזר בשביל להגיע עד הטבעת, קצת מועד, הרבה מחליק, משאיר את זה לארצי. יש הרבה זמן להתקפה. עכשיו כבר לא כל כך הרבה. סיידסטפ של אדאמס. יאה, איזה סיידסטפ מהסרטים. מהלך נהדר. שבע נקודות ג'לן אדאמס, היתרון הוא חולוני. מאץ עכשיו. ארצי עושה עליו עבירה. אול בול זה לא היה. לדעתי. גם לדעת צור טובל שלקח את השריקה. טוקוטו לסנדי כהן, כדור לא פשוט, לוטטי עם הטעיה, עם החדירה, עם הלאפ, עם הנקודות. תגיד, היה פה שריקה לחילוף. לא סתם לוטטי שם חדר וזה חדר, הייתה שריקה לחילוף, הנה טאקר נכנס. המזכירות שרקה ואף אחד לא עצר. אדאמס מתלונן על איזושהי מתיחה, לכן הוא מוחלף על ידי טאקר. טאקר מגיע מהפועל חיפה יחד עם בינגאם ויחד עם גודס להפועל חולון. זיו, ארצי, יפתח, מוותר על שלשה, מנסה לקחת את סנדי כהן לסל, אבל לא יכול.
שעון, עוד חילוף. ארבע לזרוק, זיו עכשיו, ג'אמפ שוט קשוח, קצר, ריבאונד אצל טאקר. ראית, אנחנו לא נקלט לא מעט פעמים למשחקי אחד על אחד, מהלכי אחד על אחד, מיטרולונג, אדאמס, יפתח זיו, וזה מגיע בגלל שאתה משחק מול קבוצה כזאת הגנת חילופים, ואין לה מישהו שיעשה את סנים עם הגב לסן, אז זה בסוף מתנקז לאחד על אחד. פרנקלין, מכריח. מיטרולונג. הנה טאקר. יפתח זיו חופשי חצי מרחק. לא מצליח להנזיל את הכדור הזה למקום הראוי. זה כמה נמוך יחסית למה שאנחנו מקבלים או חשבנו שנקבל מהפועל חולון ששרפה את המגרש מול מכבי רמת גן במשחק אימון. עוד איבוד אותו מהלך אם אתה זוכר מהמחצית הראשונה. נכון. טאקר משאיר את כל הלבנים מאחוריו. ארצי למיטרולונג. כל חסימה, תשים לב חילוף, ואז זה בסוף אחד על אחד. קייזר נדחף שם בתוך הצבע אחרי המסירה של יפתח זיו. פסק זמן שלנו, טלוויזיה, ירדנו משבע דקות של רבע מספר שלוש. נצמד לו המשחק הזה, הייתה ריצה ברבע הראשון של אפולה, ריצה ברבע השני של חולון, אנחנו על נקודה לפה, נקודה לשם כבר כמה דקות. פסק זמן. טוב, וג'לן אדאמס, זה מעניין מה המצבו, כי הוא ביקש חילוף אחרי איזה דקה וחצי של כדורסל. מקווה שהוא בסדר. לא חוזר לחמישייה מבחינת גיא גודס. עומרי, אתה עם העדכון? יש התכווצות קלה בשריר התאומים לאדאמס, כמו שאתם ראיתם, הוא קיבל טיפול ממאמן. ג'לן אדאמס בסדר, כמו שאמרתי קודם, סליחה על התקלות שהיו לנו. אדאמס, כמו שאתם יכולים לראות אותו, עבר איזשהו טיפול על ידי הצוות הרפואי של הפועל חולון. עכשיו ככה חוזר לחמם את הרגל. לפי מה שאומרים, זה עושה של חולון, אם הוא יצטרכו אותו, הוא בסדר, והוא יוכל לחזור לשחק. אוקיי, חדשות טובות. קצת פחות מבחינת ג'לן לקיו, שלא היה איתנו במחצית הראשונה. השחקן היותר אטרקטיבי, הוא אחד ממוצאי הפועל הגדולים של הפולה. הלך לאיזה דנק וירטואוזי, לא הצליח לאחוז בטבעת כמו שצריך, ונחת לא טוב על היד, על החזה, על הרגל, והוא לא ישחק היום. זיו לשלוש! אין לו את זה על הבאזר של ה-24. תראה את ארצי, תראה את ארצי, איך הוא לוחץ על פרנקלין. אבל פרנקלין יחד עם מאץ, עוברים יפה את קו החצי, טוקוטו עם הלאפ, עם הנקודות, עם ההליכה לקו, ג'אן פייר. אז טוקוטו הכתיש שם את הלאה בהתקפה המתפרצת, אבל אם אני לא טועה, יש לו ארבע נקודות, ועוד יותר מזה, הוא מופקד מתחילת המחצית הזאת, שלוש דקות וחצי של משחק על מיטרולום, עם המון לחץ על הכדור, חטיפה אחת, וכמעט חטיפה שתיים. היה 42 לנו. כן, לא הוסיפו את הנקודות. כן, בית הלחמי אומר ש... צודק. לקח למזכירות יותר מדי זמן לתקן את התוצאה ללוח. אצלכם היה בסדר, 44-41, אבל פה, עד לפני שלוש שניות, היה 42, ובית הלחמי אומר מה? הם גם נכנסים לכושר. בסדר, לאט לאט. זה משחק ראשון העונה לצופים, לאנשי מזכירות, לחלק מהשופטים, לחלק מהשדרים פרשניים. למרות שאנחנו... באנו קצת חמים, אתה יודע, מהמשחקים האולימפיים והפרלימפיים. בנבחרות הצעירות באת בקושר. בוודאי, כל הנבחרות, נשים, גברים כמובן, קדטים, עתודה, נוער.
הישגים נעים בסך הכל. סוף שעון. מיטרולונג יודע את זה ומהרים. ומחתי, ארצי על הכדור החוזר, כדרור אחד, הוא בלאפ. וגם הוא יודע לעשות אנד וואן. וגם הוא הולך אל הקו. מסתכל על גודזומו, הוא די מאוכזב מההתקפה של חולון. אבל יכול להיות מבסוט מהרצון הזה של ארצי לריבאון התקפה ולפאול בסל. מחפש את ההרכב הנכון. לא הרכבים גבוהים, טאקר בעמדה מספר 4, ארצי שם הפורוורדים, עם בינגאם, קודם זה היה קייזר. 4, 4, 4, 4, זה מה שמראה השעון, 4 דקות ברבע השלישי מאחורינו. 5, 5, 5, קיבלת גם 4, 4, 4, 10, 10, 10 על הקלעים של הפולה. כן, עד שסנדי כהן מפר את האיזון. יופי של משחק לסנדי כהן. עוד שחקן שמחפש מקום, אתה יודע, היה בבני הרצליה שלוש שנים מבלונות, לא מי יודע מה. לא, היית עדין איתו. אולי באפולה, יפרח. אתה עם המשחק הזה הוא לא רע בכלל. טאקר רוצה להחזיר בשלשה, זה לא צולח. הריבון של כהן, ועכשיו זה שניים מול שלושה. פרנקלין יחכה לחבר'ה. לחבר'ה קוראים טוקוטו. ג'יי פי. כדור הולך לפינה ללוטטי, מכוון בחוץ. בינגאם על הכדור החוזר, בינגאם במשחק... חלש. דרדלה. מגיע לחסימה עם מיטרולונג. רוצים את הכדור דרך המשולש לבינגאם. אף אחד לא עלה, אבל לקו העונשין. גבוה, גבוה. הנה זיו, סוף שעון. נרים את זה, יפתח. יפתח זיו! שוויון 47. הנה ארבע, ארבע, ארבע שלך לסיום הרבע בשוויון מוחלט. יופי של קצב במשחק הזה מקבל, היה ונשאר צמוד מטרולון, כמעט חוטף, זה מגיע ללוטטי, עכשיו טוקוטו כדרור אחד, מסתבך שם, מוצא כדור לסנדי כהן, שלשה קשה, זריקה ארוכה, מטרולון מעל כולם עם הריבאונד. לא בטוח לגבי המטר 87 של הרישומים, יותר 77. עם נעליים על שרפרף. הנה זיו, הוא יותר גבוה ממנו, מוריד כדור בשביל לקבל חזרה. עכשיו מטרולונג חופשי! פולוניה! עם השלשות! שלשה שלישית ברצף! והנה חולון בפלוס 3. אז מי מאיר את מי? הקהל את השחקנים? במקרה הזה השחקנים את הקהל. לוטטי עכשיו, הכדור הזה איכשהו מגיע למץ. מול ארצי, ארצי זה גוף גדול. לוטטי רוצה שוויון עם שלשה, אין לו... נראים יותר מדי זריקות אולי, מבחינת בית הלחמי שנבקש כבר חילוף. אבל נחפר בחטיפה, ומגיע ללאפ, אחלה לוטטי. זה יותר המיליה שלו. פחות זריקות ממרחק, יותר האקסקלוסיביות הזאת לסל. נכון, אבל הוא יודע את מה שאנחנו יודעים. אם הוא רוצה לעשות את הקפיצה בדרגה הבאה, הוא חייב להיות באחוזים סבירים מחוץ לקשר. טאקר, לא מדויק. הנה הזדמנות להפעולה לשוב ולהוביל, אף קבוצה לא מצליחה לייצר פה בריחה משמעותית. הנה פרנקלין, בתוך הצבע פרנקלין, פרנקלין! אנד וואן, קלאסי. משחק מאופק מאוד לפרנקלין, מאופק מדי אולי, יש לו בסך הכל 5 נקודות. בדרך ל-6 אולי מקו העונשין, ופרנקלין לא דיברנו עליו, אולי... מספיק, אוניברסיטת אינדיאנה ווירג'יניה, שני פרוגרמים יחסית גדולים. חיפש את עצמו בג'י ליג, לא מצא את עצמו, אומר יאללה בוא נצבור קילומטראז'. גם הוא שנה ראשונה אירופה. כן? אירופה. וממינוס 3, פולה בפלוס 2. 3 דקות לסיום הרבע. אז... אם תחזיב בחוץ, אם מסגב בפנים, זה מבחינת גודס. ומה עושה מסגב? מקפיץ כבר שני שליש מההתקפה של הסגולים. עכשיו זה מגיע לטאקר. לוקח את טוקוטו לסל, מקפיא אותו, משאיר קטנה לבינגאם. ולא מגיע אליו. גם טאקר במשחק בינוני ומטה. מיטרולונג מתחת לסל! פרנקלין חוסם. חסימה נקייה, אבל הטענה של הזמיר לי זה שהעבירה הייתה אולי קצת קודם. בדחיפה לפני הזריקה, וזו עבירה רביעית, אומר לי קסטן לידי של פרנקלין. עכשיו, בהתחשב בזה של הקיו, לא משחק, זו בעיה מבחינת בית הלחמי.
ולכן הוא יוצא לנוח. אלייג'ה מיטרולונג, עונה שעברה בפריסטרי, הוא קנדי, אוניברסיטת סיינט מרי, ואז בטקסס, היה גם ב-UNLV, ואז פאוק סלוניקי, לבסקי סופיה, אפולון, גם באריס סלוניקי שיחק, גם באפול חולון, מהעונה, לוטטי. אנחנו בשוויון 52, שתי דקות וחצי לסיום הרבע השלישי, לוטטי מרים את זה לאביבי, שמחזיר לו קטנה. היה צריך אולי אביבי לעלות לבד, על שחקן שנמוך ממנו בראש. אתה יודע, אנחנו כל הזמן, שנה אחר שנה, מדברים על השחקנים האלה, על אביבי ושחקנים כמוהו, שאומנם יודעים להרים זריקה מחוץ לקשת, אבל קצת פחות נוח להם בתוך הצבע. ואביבי זה גוף גדול ורחב וגבוה וחזק. צריך לנצל, בטח שהוא על שחקן נמוך ממנו. היה ניסיון למסירה, אבל זה פגש את הטבעת ואת הלוח. בלתי ספורטיבית. בלתי ספורטיבית על חממה. של טאקר. כן, שופטים מזהים את טאקר, סוחב. והייתה פה שריקה, אתה יודע, משולשת של שלושת השופטים בעת ובעונה. לא צריך אפילו מוניטור, גם בשריקה הזאת. הנה, בואו נראה. פספסנו את זה קצת, ו2-3 שניות אחורה, הייתם רואים את הסחיבה. הנה, הסתכלו. ננסה להביא לכם את זה שוב. טאקר מתלונן בינתיים. זה לא עוזר. הנה, שימו לב, בחלק הקרוב של המסך, זה טאקר שפשוט סוחב את היד של חממה, לנסות לעכב אותו קצת. ג'לן אדאמס, אמרנו, נפצע קלות, אבל החלים, כך לדבריו ולדברי הצוות הרפואי של חולון, והוא ישוב וישחק. בינתיים חממה, מחתית הראשונה, מחתית השנייה, ועל זה אומרים אצלנו בצופים של גבעתיים, שכדור לא משקר בתרגום לאנגלית. לא, הייתה פה עבירה בלתי ספורטיבית 100%, חממה, אבל אתה יודע, לא שחקן שמקבל, קיבל וגם יקבל דקות רבות, אז אם הוא מקבל כזאת מתנה, צריך לנצל אותה קצת יותר טוב. מסכים איתך לגמרי, עבירה בלתי ספורטיבית הייתה גם הייתה לוטטי, אבל יכול להחזיר את היתרון לקבוצה שלו. זה הוא יודע לעשות. הוא גם מאוד מהיר וזריז, וגם מאוד חזק, חזק. בפלג הגוף העליון. ומסגב לא יכול היה לבצע עבירה, שתי הקבוצות עם 5 עבירות קבוצתיות. אמת. אדאמס, זהו מיטרולונג. לא יכול לחדור בפעם הראשונה, בפעם השנייה גם נתקע, נותן את זה לזלמנסון, על לוי! היידה, אידן זלמנסון, איזה בייבי הוק. ולזרוק מעל 2.20 מטרים עם יד של מטר ומשהו. זה לא פשוט, שוב אנחנו בשוויון, בפעם הרביעית או חמישית ברבע הזה. סנדי כהן. חממה עכשיו. יוצא אליו בעת, זלמנסון וחוזר לאיש שלו, סנדי כהן משתלט על הכדור. 5 לזרוק, כהן. סירה לא מספיק טובה, וזה הולך לאיבוד מהידיים של לוי, שאומר, להזמיר לי, תפסו אותי במכנסיים. לא עוזר. כהן יורד. בקוטו חוזר צודק, לדקה ועשר. צודק, יודע שם תפיסה של אדאמס. כן, כן. חולון פתחה את הרבע הזה במינוס 2. את הרבע הזה היא מובילה בשתי נקודות, רוצה ביותר. היא מיטרולונג, דקה האחרונה של רבע כבר התחילה. בינגאם לשלשה, בינגאם! יש לו את זה כשהוא פנוי. אוקיי. ראינו את זה גם בחיפה בעונה שעברה. שני מטרים 13, מרקוס בינגאם. בסך הכל ב-24, אבל עונה אחת מהקריירה שלו לא שיחק בעקבות פציעה. זאת עבירה... סל. אוקיי, הייתה פה שריקה מהיציע. גם אני חשבתי ש... חשבתי שהייתה עבירה שם, כן, על טוקוטו, אבל... מסתבר שזה שריקה מהיציע. נקודה הפרש לחולון, עוד התקפה אחת לכל קבוצה, יש 9 שניות הבדל בין השעונים, לפני שהרבע הזה הסתיים מיטרולונג עם הקרוס אובר, לא עובר את חממה, זלמנסון מבטר על שלשה בשביל לחדור, אין כבר! זלמנסון מול לוי, יש לו יתרון. עם גילת לוי אי אפשר לעשות הגנת חילופים, אז ראית את המהלך הראשון, הוא מתחיל בפנים, הנה הוא פה בתוך הצבע, ואז שזלמנסון מקבל את הכדור, הוא יוצא אליו, זלמנסון מנצל את זה,
הולכת על הגוף שלו לפאולסר. התפתה להטעיית הזריקה של זלמנסון ממרחק. זלמנסון מחוץ לצבע, זה איום באחוזים גבוהים. השאלה היא מחוץ לקשת. גם. כן? כן. אוקיי. מראה לנו דרך אחרת להשיג שלוש נקודות, ו... עושים את הקבוצה שלו בפלוס שלוש. מה עושה אפולה בעשר השניות שנותרו עד לסיום הרבע? לוטטי מפנה שחקנים ימינה, שמאלה. שבע שניות, הולך לטוקוטו. חמש שניות. עם הפוסט-אפ טוקוטו, אין פה עבירה, יש פה נקודות, כן. פה נקודות של טוקוטו, והרבע הזה מסתיים לו עם מהפך קטן, אבל קטן. ביץ' מבקש מהקהל לא להשתמש במשרוקיות. הוא אומר, זה מפריע למזכירות. לא, זה לא מפריע למזכירות, זה מפריע לכולם. זה מפריע לשופטים, לשחקנים, לתקשורת, לכולם. מסכים איתך. ניב משגב יוצא מחסימה בשביל להרים את זה. מצ גבוה מעל כולם, לוטטי עכשיו, רואה באלכסון הרחוק את הוויבי, אבל רואה מולו את משגב, מנסה לקחת אותו לסעד, לא משימה פשוטה. אבל כן מצליח להביא את הכדור הזה לטוקוטו, כדרור אחד הוא בטבעת, בחוץ, הוויבי נלחם, אבל זלמנסון ממוקם טוב יותר. ג'לן אדמס מנסה להחליף הילוך, עושה את הקרוס אובר ועוד אחד, וג'אמפ שוט, מחטיא, אבל הריבאונד שלו, ארצי, פנוי, מרים! לא משהו. פועל חולון, 8 מ-27 ניסיונות מחוץ לקשת. הנה טוקוטו עכשיו, סנדי כהן. סוף שעון, נגמר. כשהייתי צעיר מאוד, מאוד. וגם אתה היית שם במחוזות המקומות שבהם אני שיחקתי, היה מאמן בשם משה וילק, שאתה בטח מכיר. איך? משה וילק. וילק. וילק, המכונה וילק, שהיה מגיע גם לאימונים וגם למשחקים עם מין... קונוס הפוך. קונוס הפוך שהוא... סטייל מגפון. סוג של מגפון. מגפון בלי בטריה ובלי חשמל. בלי חשמל. וככה אפשר לשמוע אותו. למה חשבתי על זה? כי בית הלחמי רצה לצעוק שוט לטוקוטו. ששון ה-24 עזל, וטוקוטו לא שמע אותו. אם היה לו את הקונוס ההפוך של משה, יכול להיות שהיה מרוויח פה עוד כדור. בינתיים, חולון, מחפש את נקודות השונות ברבע הזה. גם לאפולה עוד הנקודות. והנה זלמנסון. מול לוטטי. לוטטי חזק. לא פרייר. כדור אצלו עכשיו. לוטטי, קרוס אובר ועוד אחד. קפיץ את עצמו החוצה. אין לנו נקודות ברבע הזה. לאט לאט. שתי דקות פנימה. טוקוטו מסמן, אני עייף, תעשה חילוף, אדון בית הלחמי, אז הנה החילוף. עייף טוקוטו. כן, זה שלב כזה שבעונה, שאתה יודע, עוד לא בכושר, עוד לא 100% כושר. ראינו כבר כמה שחקנים נותנים ספרינטים ויורדים לנוח. חממה חוזר במקומו של לוטטי. 2 הפרש, 2 דקות, בתוך הרבע האחרון. זיו, משגב כמובן. זלמנסון, בתוך הצבע. כדרור אחד, מוציא החוצה לבינגאם. כדרור אחד, יורו סטפ, בינגאם. עכשיו, היורו סטפ שלו סוגר את כל הצבע. חמש נקודות, בסך הכל לבינגאם. פרנקלין תקוע. מצ, משאיר את זה לחממה. אביבי מחזיר לו. מה עושה חממה מובליגה? משאיר את זה לזריקה קשה של מצ, שלא הולכת לשום מקום. מיטרולום. ארצי מחזיר לו. זלי, בפוסט, מול אביבי. לוקח אותו עד הצבע בשביל לתת גבוה לגבוה. יופי, זלמנסון, בחולון פתאום, מובילה בשש. יופי של מסירה, מסירה אחת פשוטה וחכמה לבינגאם. אתה פשוט צריך לזרוק את זה לגובה, הוא כבר יגיע. הנה זלמנסון זורק ליד הטבעת, בינגאם עם הנקודות. 64-58 חולון, הקהל שלה מתחיל להתעורר. ואריאל בית הלחמי רוצה לעצור מין ריצה, כי במשחק הזה
בטח בשני הרבעים האחרונים שיש הפרש, זה לא מעט. דיברנו על איבודי כדור בתחילת המשחק הזה, יש כבר 29 כאלה. זאת אומרת שהקצב טיפה ירד, ועדיין הרבה בשביל 33 דקות של כדורסל. אחוזים מקו העונשין, אלה גם משרתים את הפועל חולון, 12 מ-12. זה יפה ומושלם, מול 8 מ-14, וזה, אתה יודע מה? זה הפרש. כי אם גם הפולה קולעת ב-100%, אז אנחנו בשוויון. כן, אתה יודע, אנחנו מדברים פה על שתי קבוצות, לא מדבר איתך אפילו על רמת הסגל, על הכישרון, אלא על ניסיון. כמובן ש... נתן להם עוד טיימאוט. אז עוד פסק זמן של בית הלחמי, כי לקח לו מלא זמן לחזור ומועלם נמאס. אז אנחנו עם עומרי, אתה מעדכן אותנו על ההפסקה בין פסקי הזמן. כן, כי עכשיו יש עוד פסק זמן, אבל בפסק הזמן הראשון, בית הלחמי אמר לשחקנים שלו, תגידו, על מה דיברנו בהפסקה? על כל עניין המומנטום. לא לתת להפועל חולון לפתח מומנטום, וכל מה שאתם עושים בדקות האחרונות, זה ממש מאפשרים לפתח מומנטום. לא עוצרים את התקפות המעבר שלהם בעבירות, לא מגיעים לזריקות טובות, על זה הוא מדבר ברמת המקרו, במיקרו מבקש שהתקפות יהיו יותר מהירות, ללכת לסל בצורה אגרסיבית. ומה אומר בפסק הזמן השני? את אותו דבר. על מה דיברנו בפסק הזמן הראשון? כן. טוב. עלה לו בפסק זמן, ואם אני לא טועה, כשהשעון ירד משבע דקות, יהיה גם פסק זמן טלוויזיה. ביום שאני אראה את המועלם שורק כזאת שריקה להפועל תל אביב באחד שלמה, למכבי תל אביב ביד אליהו, לירושלים, בארנה, אני אגיד שזאת שריקה נכונה. לא להפולה בחולון. כן, אתה ככה אומר? ברור. אוקיי. רשמנו, נזכור לו. חממה עכשיו, משגב דבוק אליו, ארצי דבוק לטוקוטו. מה עושה ג'י-פי? לכהן, לשלשה. לא מדויק, פרנקלין. עבירה סוחט גם סוחט. איזה ניתור לפרנקלין. כן, אתה רואה את מיטרו לונג שם אומר, טעות שלי, לא סגרתי אותו. שמע. אנחנו רואים את סוף המהלך. הנה מיטרו לונג מרים את היד, ועכשיו עושה טעות שלי. אנחנו מדברים על 2-3 קבוצות על בליגה שלנו, זה ברור. אבל חוץ מהם, ממה שאני מצליח לראות עד עכשיו, במשחקי אימון, במשחקי גביע ווינר, תהיה בטן רכה מאוד צמודה, ואתה יודע, גם מאוד רחבה, עם לא מעט קבוצות שקולות. וראש החץ של הבטן הזאת, אם אפשר להגיד, זה צריכה להיות הפועל חולון. ומכבי רמת גן אולי. וגם גלבוע, אתה מדבר על תקציבים, אז יש לך את שלוש הגדולות, חולון, ואז יש לך את גלבוע ומכבי רמת גן ביחד וכל השאר. כן, אבל גם קריית אתא לא פריירים, וגם גליל עליון משחק כדורסל טוב, וגם נתניה החדשה עושה בלגן. יופי של ליגה הולכת לצאת לדרך בעוד פחות מחודש. והנה פרנקלין, הזיטיישן, אנד וואן. לא, עבירה של זלמנסון לפני. הרבה מאוד בלבול, אגב, מיטרו לונג לו, גם הוא. נכון שיש לו פה כמה נקודות, 12 נקודות, הקלה המוביל של חולון במשחק, אבל גם הוא לא משחק טוב, לא ברמת ההגנה, גודי כדור. תכף טאקר יחזור אצל גודס, בינתיים לוטטי מסתבך, מאבד. הצד השני זה שלושה מול שניים, אחד מהם זה מיטרו לונג, צעדים, צעדים, נכון. נראה היה, לא? כן, כן, אני איתך. בוא נראה, אם אפשר. שימו לב. הוסיף עוד אחד. הוסיף? כן. צעדים. עשה צעד אחד לפני היורוסטפ. כן. זה כל כך מהיר היה, לכן איטלנו ספק, אבל... זה עוד איבוד שלו. איבוד כדור שישי. שישי? אז הרגשתי. פרנקלין, עקום. מצא לריבאונד, לוטטי בפינה, סוף שעון, ארבע לזרוק, לוטטי, קרוס אובר, לוטטי, לוטטי! אנחנו רגילים לראות את לוטטי עושה את הדברים הללו. מי שלא מכיר את השחקן הזה, זה הלחם והחמאה שלו. קרוס אובר,
כניסה חזקה, לא מפחד מאף אחד. ראינו את זה עוד כשהיה שחקן נוער באפולה, ואז בבוגרים שלה, אם אני לא טועה, עונה שעברה ברמת גן. זאת אומרת, באיזשהו שלב ברמת גן, ואחרי זה שלוש עונות באפולה. אבל כן ביקר בזיסמן לאיזה עונה. אין ספק שאפולה זה הבית שלו. ומקבל לא מעט דקות גם מאריאל בית הלחמי במשחק הזה. לא הולכת בשום מקום אפולה, זה רק פוזיישן אחד בין הקבוצות, שתיים הפרש. 5:48. זה מה שנותר לשחק ברבע האחרון במשחק הזה. הכדור הזה נשאר של אפולה. הדיפלקשן של לוטטי. ארצי נסחב שם. לפני, כן, עבירה של לוטטי. הולכים למוניטור פה? הולכים למוניטור, אוקיי, לראות אם העבירה הייתה רגילה או בלתי ספורטיבית. על הקווים שני מאמני נבחרת ישראל, אחד לשעבר, אחד בהווה. שופטים את זה שוב. אנחנו נראה להם את זה שוב, הנה. בזווית מאחור, קצת קשה, הנה כאן. אנחנו מחפשים את נתנאל ארצי במרכז התמונה. לוטטי פה עם תפיסה קטנה. רגילה. אוקיי. שריקה נכונה. כן. רביעית של לוטטי בכל מקרה. ארבע עבירות גם לחובתו של פרנקלין. בצד השני ארבע לבינגאם וארבע לטאקר. שזלמנסון עם שלוש. זלי, נשאיר את הקטנה הזאת למשגב. שוב זלמנסון. לא זורק. משגב. לא יכול לחדור. סוף שעון, שלוש לזרוק, נשגב, מריב. כדור לא פגש בטבעת ולכן הלך ה-24. וגודס אומר נגע 1,000,000%. גודס הייתה זווית, מה שלנו לא היה. בוא נראה. לא נגע. אוקיי. בוא נראה. יש פה צ'אלנג' של בית הלחמי? בצדק הצ'אלנג'. צ'אלנג' של בית הלחמי. צ'אלנג' צודק, תשמע. כן. זמן טוב. מהזווית הזאת... מהזווית הזאת לא נגע. לא נגע. מהזווית הזאת גם לא נגע. לא נגע בכתבת, בכל זווית. צ'אלנג' מוצלח של אריאל. למי ה... עכשיו, מאיפה הביטחון של גודס? זאת השאלה שלי. קודם כל... קודם כל, אתה יודע למי נותנים קרדיט על זה? מוסט, מוסט? הוא הלך לאריאל ואמר לו תיקח צ'אלנג'. פרנקלין, בחוץ. ריבאונד של זלמנסון. הנה
הנה מיטרולום. זלמנסון. מה עושה מיטרולום? סוף שעון. ארצי. מיטרולום. מרים את השלשה. מיטרולום! שם את השלשה הזאת, מקפיץ את ההפרש לחמש הפרש. השלשה ענקית. הצד השני חטיפה עכשיו, הנה ארצי, משאיר את זה לטאקר. הכדור הזה... עבירה. עבירה רגילה. חילוף, ארצי יוצא החוצה, פסק זמן, אריאל בית הלחמי. רבע שאחרון, התוצאה שלו 7-4 בסך הכל להפועל חולון. פועל אפולה קולעת 4 נקודות ב-5 דקות וחצי. ככה קשה להתקדם. כן, ואנחנו מסתכלים על השלשות בזמן שחולון, כן, חולון כבר עם 9 שלשות. וזה מספרים שכבר התרגלו לראות. ומקווים שיתרגלו לראות גם השנה. נכון, מה אנחנו רואים פה? האחוזים, לא איי איי איי, אבל עדיין 9 שלשות, זה מספר יפה. אז הנה השלשה של מיטרולונג. איזה הקפאה בסטפק הזה. הוא מקפיא את המגן. ומניח עוד אחת, 15 נקודות לאלייג'ה מיטרולונג. עם 3 מ-6 מחוץ לקשת. מה שכן, 6 עיבודי כדור יש לו. מחמיא זה לא. שוב אנחנו רואים, זה סקורר, והתקופה הזאת זה תקופה של עיבודי כדור, של בלבול, שחקן חדש, מערכת חדשה, אפשר להבין. לחלק מהעיבודים. אומרים, מה אתה שומע בפסק הזמן? עליו, מרגיש שיש לו איזשהו יתרון במאצ'אפ הזה, לכן מבקש לחפש את אוקוטו בהתקפות. אוקיי. חמש הפרש חולון. יודעת שאם היא עושה עכשיו עוד איזה מיני ריצה, היא... תתקרב מאוד לניצחון. מיטרולונג. שחקן. תשמע, אמרנו, הוא סקורר, אדם סקורר, זה רק עניין של זמן. ואתה יודע, טיימינג שהם יעשו את הנקודות שלהם. זה לא... העניין הזה של הנקודות אצלו לא התחיל בעיות. עברה על מץ. שבע הפרש, כזה לא היה להפועל חולון במשחק הזה. אנחנו מתקרבים לארבע דקות. כמה התחיל הרבע? 60-58 לחולון. חולון ארבע יכול להיות? חולון 40-5. כן, כן. 60-58. נקודה חמישית ברבע הזה בסך הכל לאפולה, שברבע הזה כל הנקודות שלה באות מקו העונשין ללא החטאה, צריך לומר. זה ניחוס קלאסי, לא? 16, 4 דקות הסוף. חולון עם היתרון עם הכדור. אצל אלייג'ה מיטרולון. ארצי, חוסם, מתגלגל, מקבל חזרה, חודר, עד הטבעת! גם פה יופי של מהלך פיק אנד פאפ עם ארצי, וכשהוא עושה כאילו, הוא מרים את הזריקה, אבי והנה יוצא אליו, והוא מנצל את זה לעבור אותו לתוך הצבע. קהל של חולון, קורא לאלייג'ה מיטרולון מיטרו. זהו, קיצרו. מיטרו אתה גדול. ארצי קצת פחות. הפועל חולון... איך קוראים לך של מיטרולון? של אלישה? שם פרטי, אני זוכר תכף. בינתיים ראינו את ההחטאה הראשונה של הפועל חולון מקו העונשין. ארצי על אחת משתיים. קוראים לו נז. אוקיי. מה זה נז? מה זה? קיצור של? של נצרת. אמיתי נצרת. כן, כן. נצרת ואלישה.
סוף שעון, להתקפה של אפולה, פרנקלין, מול שניים, מצ, יופי לאביבי, כדרור אחד, אביבי. דיברנו על זה שהוא צריך לעשות יותר. נתן טבאמפ, גם לבחור גדול כמו זלמנסון, שם לו את הסל על הראש. ואפולה עדיין בעניינים, יש הרבה זמן לשחק, 3:15, מיטרולונג. נסה לעבור את אוקוטו, משתמש בארצי בחסימה לקבל את אביבי. שבע לזרוק, מיטרולונג מרים. ריבאונד של מאץ. טוקוטו, מסירה לא אחראית. ארצי שם, מיטרולונג עכשיו, יש לו את זלמנסון בתוך הצבע. משאיר לו עכשיו את הדיש. מיטרולונג עם המסירה של המשחק. שבל פס. עם יכולות שוב בשבע הפרש. אביבי. מאץ, שתיים עליו. כדור הולך לפרנקלין. נחסם בעבירה של טאקר. צריך להזכיר, רוב דקות המשחק הזה משחקת אפולה ללא... לקיו. נכון. ג'לן לקיו שנפצע פציעה שמאוד מדאיגה ומלחיצה את אנשי אפולה. מתי שהוא גם הספסל הזה שמתקצר ושחקן מפתח שלא משחק, העסק הזה משפיע. מצטבר. הנה הוא על אזרחי, בינתיים יורד טאקר לספסל, מקבל תשואות מהקהל. דקארי טאקר, כבר יש לו שיר של האוהדים. בן 30, אוניברסיטת יוטה. כן, שיחק לא מעט שנים בליגה השנייה אצלנו, קיבל את ההזדמנות בהפועל חיפה שנה שעברה, ראה גודס כי טוב, לקח אותו ואת בינגהאם לטיול בחולון. כן, שיחק ברמת גן, שיחק באשקלון, מדבר רמת גן של הליגה השנייה. נכון. גליל עליון של הליגה השנייה, עונה שעברה, לפני שהגיע לחיפה, התחיל אותה ברעננה. אפרופו הליגה השנייה, סיים אותה ביד רמה בליגה העליונה. והנה פרנקלין, בעוד זריקה מן הקו. 13-21, זה מה שעושה אפולה מן הטווח הזה, 13-22, שבאחוזים זה מתחת ל-60. זה לא משהו. 59. מסגב. אינדיקון, פאק אליו. יש עבירה לתת לאפולה. אנחנו נכנסים תכף לשתי דקות אחרונות של משחק. זלמנסון מקבל כדור ענק, מיני מסגב. סמטה שתיים, הולך לזריקת הבונוס. ויכול פתאום לשים את חולון ביתרון דו-ספרתי. נזכיר לכם שהיה דו-ספרתי לאפולה. ואם אני לא טועה, זלמנסון, כל הנקודות שלו ברבע, זה איזה כדור של ניב מיסגב. זה לא רק שהוא ראה אותו, אבל החדות של המסירה, וזו מסירה שבאה מרחוק, יופי של פעולה של מיסגב. מיסגב אומנם 3 נקודות, הייתה לו 3 ברבע הראשון, אבל יש לו 4 ריבאונדים ו5 אסיסטים. וזלמנסון, בלי שנרגיש, הוא כבר במאזן דו-ספרתי. יש לו 10, זה גם ההפרש, ו10... לא, אז זלמנסון לא קלה, הוא קלה, היו לו 5 נקודות גם ברבע השלישי. רגע, בסימן 10. לא רק ההפרש ו10 נקודות של זלמנסון, 10 גם היה הליין בווינר בתחילת המשחק. איפה אתה רואה את הליין? איפה לא? אפשר לראות בכל מקום. אני חושב שהוא היה 10 לאורך כל היום, ושעה וחצי, שעתיים לפני המשחק הוא עלה ל-11. טירוף. רק אומר. יודעים החבר'ה שם מה הם עושים. אנחנו בתוך 2 דקות האחרונות, וסנדי כהן יודע שבשלב כזה, במינוס דו ספרתי, אסור לו להחתים מהקו. טכנית למסגב? כן. קיבל את הטכנית. קודם כל סנדי כהן צריך להחשיב לו את הזריקה אותה זרק. לא. יש זריקת עונשין עכשיו. טכנית לפני הזריקה. זה אומר שהזריקה שהוא זרק עכשיו לא נחשבה, ועכשיו יש לו 2 וכדור מהצד. עכשיו 2. שמת ראשונה בעקבות הטכנית. עכשיו זה בעקבות הפאול. בדיוק. אוקיי. לא נגמר פה שום דבר, אתה יודע, אם הוא קולה עכשיו עוד פעם, פעמיים.
הוא צריך לקרוע, לקלוע. יהיה פה פסק זמן עם הכדור השני של סנדי כהן ייכנס. גודס כבר ניגש למזכירות, כבר מחזיק את לוח הסרטוט. הנה פסק הזמן. 8 הפרש, דקה 58 לסוף. אגב, אתה זוכר את הפסק זמן הנוסף שנשרק לאפולה? כן. אין להם פסקי זמן יותר במשחק. באמת. לחולון אחרי זה יש עוד אחד. מה שעוד יש לה, כבר אין לה אמת. עבירה לתת. מספיק זמן, האמת, לאפולה להתקרב, מספיק זמן לחולון גם לברוח פה לאיזשהו יתרון דו ספרתי נאה. נזכיר לכם, זה בסך הכל המשחק הראשון בשלב הבתים. מבחינת הפועל חולון. אנחנו ממשיכים עם הטורניר הזה מחר, מחרתיים, כל יום. בימים הקרובים. עד שיתכנסו להן שמונה הגדולות של המפעל. למעשה שש הגדולות של שלב הבתים, יחד עם השתיים התל אביביות, שמעפילות אוטומטית כפרס על... כפרס לאלופה ולסגניתה, העונה שעברה. אז גיא גודס לקח פסק זמן, אומרים, מה רצה לתכנן לשתי דקות שנותרו? קודם כל הוא נערך ללחץ של הפועל אפולה, לכן הוא מבקש גם מהגבוהים לבוא ולנסות לשבור את הלחץ. לאחר מכן הוא מבקש חסימה של מרקוס בינגם לאחד הגדש עם הכדור, יפתח זיו או ניב מסגב, ולאחר שיבצר איזשהו חילוף בהגנה של אפולה, לנסות ולחפש את המיסמץ' מתחת לסל. אוקיי, תודה עומרי. בינתיים, ההתקפה היא של חולון. רוצה לחזור ליתרון אולי אפילו דו ספרתיים של השעה. יפתח זיו, יש כבר שלושה במשחק הזה. זלמנסון, תקוע. שעון. אז הנה יפתח זיו. והנה הניסיון שלו ממרחק. זלמנסון נאבק שם, אבל יותר מדי לבנים. סוגרים לו לריבאונד, ואחד מהם זה פרנקלין. לא זה מה שביקש גודס. מה עושה פרנקלין? קצת תקוע. מיטרו לונג עם הידיים הטובות. משאיר את הכדור הזה במגרש, פרנקלין נחסם, על ידי בינגאם. יפתח זיו מרגיע, גודס אומר, תעשו אופן. קודם כל תעברו את החצי, עכשיו אופן. קהל של חולון על הרגליים, הוא מריח כאן ניצחון. נכנסנו לדקה האחרונה. סל פה יסגור עניין. מיטרו לונג. סלמנסון לשלוש, עידן. לא פוגש שום דבר. חוץ מתלוח. אם הוא היה קולע, גם היית מסתכל עליי ככה? לא. אתה יודע מה? כן. אבל נושא... לטובה. אבל נושא איתך הייפיים. אז אלמסון יודע לקלוע, להרים זריקות משלוש, באחוזים גבוהים, ואלמסון מקבל את החילוף כבוד. כן, משחק טוב. 10 נקודות, 4 מ-5 מהשדה, 4 ריבאונדים, עושה את זה ב-13 דקות. מה רע? לא רע בכלל. לא רע. חממה עכשיו. מיטרו לונג, נראה לי שלא רק שמתבהר את זהות המנצחת, גם מתבהר ה-MVP של המשחק הזה. אלייג'ה, מיטרו לונג, הכדור אצלו, הניצחון בכיס. אבל משחקים עד הסוף, משחקים פה על ההפרש. לכו תדעו, בשלב בתים, מתי גם זה בא לידי ביטוי. 5 שניות, מיטרו לונג, 4 שניות, מיטרו לונג, 3 שניות, מיטרו לונג, 2 שניות, מיטרו לונג, שנייה האחרונה, נסגר! הרבול. חממה. יאללה, אנחנו רוצים עוד נקודות. יעשה נקודות. לא יעשה נקודות. לחיצת ידיים בין שני המאמנים. גיא גודס ואריאל בית הלחמי, כמונו, כמוכם, מסתכלים על לוח התוצאות, כתוב שמה. הפועל חולון 75, הפועל אפולה 67. מחצית הראשונה, רבע הראשון, רבע שני אפילו קצת, אפולה הייתה בשליטה מלאה.